חיה, אתה יודע, קבוצה ש... קצב עם טמפו טוב, רצה למעבר, תוקפת השער. ואולי הנוכחות הזו של זנגה עם שש עצירות במחצית הראשונה, ארבע בשנייה, אבל שים לב איזו השפעה יש לעצירות שלו במחצית בכלל, הזו. בכלל לשוער, זה שוער יש לו השפעה מגנטית. ברגע שהוא טוב, זה ישר מזין את הקבוצה, גם בהגנה וגם בהתקפה. זנגה צריך להיות ב-15 עצירות במשחק, ואז מכבי תל אביב כמעט בוודאות מנצחת. כן, הוא בדרך לשם. היד של השופטים למעלה, חייבת לבוא זריקה, הגנה טובה מאוד של הפועל ראשון לציון. נכון מאוד. גיא כהן. לא, זהו כמובן סמולר, וסוף סוף גול אדום, גידי שירי. שער טוב של הפועל ראשון במעבר, אנחנו לא רואים את זה יותר מדי פעמים. היתרון הגדול פה שהפועל לא עשתה חילוף הגנה התקפה, ובעצם הרשתה לעצמה לרוץ למעבר, ושסמולר סידר פה שער טוב מאוד לגידי שירי, שניצל וקיבל את הקרדיט ומימש אותו. 18, בינתיים המשחק בידיים של מכבי, השאלה אם היא תדע לשמור עליה. ליפץ. חפשת שימוני. הנה בא ליפץ. מתן. לוקח את זה ראשית. איזה גול! שמע, זה מדהים. כן, העניין הוא שקשה מאוד לעצור אותו כי הוא מגוון. הוא זורק גם לארוך וגם לקצר. שים לב, הוא עולה על צעד אחד, ופשוט בגלל המוטת יד שלו ארוכה, כף יד ארוכה, כל ארוך, מאוד קשה לעצור את הכדור, והוא מאוד מדויק. בהחלט בחירה מעולה של מכבי תל אביב עם ראשיץ'. כמעט אמצע הדרך במחצית השנייה, שוב זנגה. זנגה עם 11 עצירות, מכבי תל אביב נעצרת ולא מוותרת. ועכשיו עבודה טובה בהגנה של הפועל ראשון לציון, שמפגרת בשלושה שערים ויוצאת קדימה עם סמולר. סמולר לבד, איזה גול! אבישי סמולר. כן, אבישי סמולר זיהה שדבדה לא במקום והלך לאמצע. עשה הטיה מהירה מאוד ועשה שער טוב מאוד. עומר דבדה לדעתי. צריך לנוח כמה דקות. נונו דבדה, כאמור, מסר גם בהתקפה, בעמדה חשובה מאוד, בעמדת הפיבוט שמצריכה המון הוצאה של אנרגיה, וגם בהגנה, בעמדה מספר 3, אדרבה ואדרבה, ככה שאני חושב שחילוף שלו אולי עם ורנר, יכול להיות חילוף טוב. אתה מכיר את הבדיחה על אדרבה ואדרבה? לא, אתה יכול... אחרי השידור. אחרי השידור. והנה עכשיו דקות של השוער של הפועל ראשון, של פישלוביץ. פישלוביץ. ואתה רואה כמה משמעותי השוער בכדוריד, פשוט הלכה למעשה. הנה, עוד דוגמה, אבל לא מספיק טוב. מירקוס מחכה במקום הנכון. קשה להפקיע מאוד לבזנגה מהפינה. הוא גדול, הוא מחכה, הוא ממתין עד הסוף. ושים לב, גם הוא היה די קרוב אפילו לכדור השני של מירקוס. עכברי הסטטיסטיקה מוזמנים לרשום שער היסטורי של דן מירקוס בליגה מול הפועל ראשון במדי, מול מכבי תל אביב במדי הפועל ראשון. הוא עשה את זה במדי אסן תל אביב, ואבי רייש לוקח פסק זמן שהקבוצה שלו מאבדת שני שערים מיתרון שלושת השערים שלה ברגע מאוד קריטי במשחק הזה, וסרג'ן ג'ורג'וויץ' על אור זנגה, מישהו יצפן אותו. בוא, דן. אנחנו עושים עוד פעם עכשיו את הארבע, כשדן מתחיל. הגן הוא הסתעד, איפה דן? אלביס! כן, הוא סטארט פור, הוא דן. אוקיי, עומר, אתה מתחיל פה מ-2 ל-3, ואיך שהם עושים את ההצלבה, תן את הגלישה מתחת ל-3, כולם רצים החוצה שם. אוקיי? דיוויד, watch עומר, yeah, הוא סטארט פור, watch עומר is crawling down, closing down. אוקיי, again. אוקיי, if you don't have the pass, continue with אוריאן. חבר'ה, ריכוז, זה שני עיבודי כדור, זה תפיסה ומסירה, לעלות חזרה. ותרים את יסיר, יאללה, היי בוא! בוא. היי, חבר'ה! יאללה, מכבי! שתי שטרות! שמע, בוא נדבר קצת על נשים. מונטנגרו אלופת אירופה. לא אמרנו מילה על הסיפור הזה, ניצחה את נורווגיה. מונטנגרו, באופן כללי, אני מדבר גם על גברים. לדעתי הולך להיות הדבר הבא. בספורט כדור. אני מציע לכולנו כמובן גם להקליט אותי וכולי ולתעד את זה. גם הגברים אגב לדעתי יסיימו ראשון בבית שאנחנו נמצאים בו.
יש שם מדינה, זה מדינת ספורט, זה בעצם יוגוסלביה, אוקיי? לשעבר. חלק קטנטן מיוגוסלביה לשעבר. אני רק רוצה להזכיר אבל שזה מדינה עם 650 אלף תושבים. רק שאכפת להם מספורט, לא כמו אצלנו. אכפת להם מאוד מאוד מספורט, והם מדינה מאוד מאוד ספורטיבית. ואיזה כסח שם בין שירי לליפץ, שמענו את אבי ריש, אקרמן שמע את סאו פרנקל. שמעתי את סאו פרנקל, והוא ביחד עם עידן ממון, כמובן שמזהים את מה שקורה למכבי תל אביב מבחינת העייפות, הסגל החסר, והנה מירקוס שתי דקות של שתי דקות, ובצדק. לגמרי. מיותר לחלוטין. מירקוס בפעם השנייה. זה גם מקביל עכשיו את ההגנה של הפועל ראשון. השלב הזה... דן מירקוס, אוקיי, הוא ליווה שחקן, אבל אני לא חושב שהיה מקום לדחוף שם ובעצם לקבל את האנשה הזאת. תראה, הסטטיסטיקה אומרת בחלק מהמקרים שאם אתה בשחקן פחות יותר פעמים, זה לא בהכרח אומר שתפסיד להפך. אבל הפועל ראשון היום היא בהחלט רוצה, על זה אין ויכוח. היא לא אותה הפועל ראשון הפתית שראינו לפני שבועיים, אבל הפאולים צריכים להיות הרבה יותר חכמים ומושכלים. ולא תמצא את עצמך משחק כל כך הרבה זמן עם שחקן פחות. בוא נראה מה זה נותן למכבי תל אביב בהתקפה הבאה. צריך לזכור, מכבי תל אביב לפני שלוש דקות הובילה כאן בשלושה שערי הפרש, היה נדמה שהיא בדרך לארבעה שערים. אבל הפועל ראשון לא מוכנה לוותר במיוחד, היא לא רוצה להיות מושפלת כאן בבית. דנתן, עצירה גדולה בהתקפה הזו של פישלוביץ. פיש עם 9 עצירות הערב, כולל אחת מהקו. אנחנו ברבע השעה האחרונה של המשחק. הפועל ראשון יכולה לקבוע שוויון בהתקפה הזו. השריקה הזו של השופטים. עצירה טובה של זנגה. בוטוליה לא מהמשחקים המלאימים שלו. היו לו כמה רגעים לא רואים, כן, אבל זה לא מספיק. הוא עשה חצי ראשון בהחלט סביר, אבל ברבע שעה הזאת יש לי 16 דקות שעברו מהחצי השני. ראשיץ' מחכה לרגע שהוא יוכל לחזור למגרש בזמן שליפץ. מוביל את ההתקפה הזו, ורנר סטרדום חוזר, ראש יצא לבלטה שלו כאן באולם השלים. במאחור! איזה גול של דוד ראשיץ! איזה שער יפה, איזה שער יפה. כמה איכויות יש לשחקן הזה. ועוד פעם, זה כדור לתוך החיבור, מעשרה וחצי מטר, בלתי ניתן לעצירה. בלתי ניתן לעצירה. גם, תראה כמה ביטחון, כמה הוא משפיע על שחקן. בחירת זריקה די הזויה אחרי שתי שניות של התקפה. לא, אבל הוא סימן את הזריקה הזו מהרגע שהוא נכנס. כן, כן, זהו, הוא בא בחילוב. והוא עולה ממש כאן לידינו לפרקט, עצירה של זנגה. 11 עצירות, 11? 13 עצירות שלו של זנגה. 10 שערים יש לערב לראשית. זהו ליפץ. ליפץ מנסה לברוח שם לבוטוליה. הכדור לדבדה, שולח את לנצמן. לנצמן נעצר אצל פישלוביץ'. עצירה טובה מאוד של פישלוביץ', שבהחלט עושה משחק טוב. עושה משחק טוב עד עכשיו, ואתה יודע, אנחנו מדברים פה על שוער זר, כמה שוער זר, בינתיים פישלוביץ' את העבודה שלו עושה. מה, יופי של משחק. המשחק נכנס לקצב שבאמת, קצב הרבה יותר מהיר מהחצי השני. קבוצות מראות ניצוצות גם של מעבר, גם של תעוזה. אני בהחלט מרוצה מהחצי השני. ומכבי תל אביב עושה את זה מול שלישייה אחורית שיש להפועל ראשון עם מיימון, בוטוליה ואבישי סמולר. פשוט מדהים, בוטוליה. הולך עם צ'ודונובסקי בהתקפה, בחירה נכונה. זה משחק מעולה, צ'ודונובסקי. ממש זורק את בוטוליה לארוך. זווית מאוד מאוד קטנה, ומפגין משחק טוב מאוד. מאוד בטוח, מאוד שקט. צמוד צמוד, 22-21. אני מאוד אוהב את השחקן הזה. שחקן שמאמן. 12 דקות לסיום. בנוי מצוין, סשה צ'ודונובסקי גם לא גבוה במיוחד, אבל מאוד מאוד חזק, מרוכז. יצוק הבחור. בואו נראה את מכבי תל אביב. זו הייתה זווית בלתי אפשרית לדעתי. כן, אבל לא הייתה ברירה, כי הייתה רמת יד בפסים. וזה מקל על החיים של ניב פישלוביץ'. האם זה השוויון של הפועל ראשון? מיימון! שוויון 22!
עבדה, צריך לעשות פאול, הוא לא עשה אותו לדעתי פשוט מחוסר אנרגיה, אני חושב שכן צריך להחליף אותו, לתת לו כמה דקות לנוח, הוא משמעותי מאוד במכבי תל אביב, ובדקות האחרונות הוא נראה עייף. סוף סוף הקהל של הפועל ראשון מתעורר כשמכבי הולכת פנימה. הנה דבדה. דבדה, לא חזק, אבל מדויק. כן, אבל תראה כמה הוא עייף. אולי אפילו להשאיר אותו בהתקפה ולתת לו לנוח קצת בהגנה. לתת לו קצת לנוח. אם מכבי תל אביב כמובן רוצה אותו הכי מפוקס שיש ברגעים המכריעים של המשחק. הרצליה מנצחת את קריית אונו, 37-18. וואה. בוטוליה. צריך לנקות את המגרש, בוטוליה שם כמעט החליק. מימון, סמולר. מחפש אחריות, סקודום, חייב לרוץ קדימה, שולח את זה לבלכר שטועה. הטעויות האלה שאתה משלם עליהן ביוקר אחרי זה כל כך הרבה פס, כל כך פשוט, איזה כדור יפה של סמולר, איזה ביצוע, שער קלאסי, בתיאום מופלא בין סמולר לצ'ודונובסקי, צ'ודונובסקי בארבעה שערים. סירה מצוינת של אבישי, דילג בעצם על בוטוליה ומסר ישר לצ'ודונובסקי. שער שונה מהשערים האחרים שלו, שער מצוין שלו. נכנסים ל-10 דקות אחרונות של טירוף כאן באשלים. שוויון 23 במשחק המרכזי של ליגת ווינר בכדוריד. דבדה. מכבי מתחילה את התנועה. ראשית שולח פנימה לדבדה שמשתחרר ומפקיע פעם נוספת. יש גם מחכה לשתי דקות. איזה סיבוב יפה, זה משהו שזה גול שצריך לראות כמובן פעם נוספת. שירי מוכן בשתי דקות. גידי שירי, עבודה של פיבוט, שים לב איזה סיבוב, כמה כוח. בעוצמה לעומר דבדה. שלושה שערים של דבדה, שלושתם בדיוק בפוזיציה הזו. אחד בראשונה, שניים מגיעים כן, עכשיו. כן, אבל כמגן... לא, שלושתם במחצית השנייה. כמגן אם אתה מקבל אותו מאחור. כלומר, אם דבדה מקדימה ומקבל את הכדור, זה אבוד. גידי שירי חייב לשמור את דבדה מקדימה ולא לתת לו לקבל את הכדור. אוברפליי קול וזה בכדורסל. זה שער יפה. זה אין בכדורסל הזה. של בוטוליה. שער טוב שלו. הנה עומר דבדה יוצא החוצה. תנוח קצת. 9 דקות אחרונות. שוויון 24. אביר אש עושה החלטה טובה לדעתי. נותן לעומר דבדה לנוח כמה דקות. הוא מקבל אותו פרש כמה שאפשר לפחות. בדקות המכריעות, וזה משחק שהולך לדקה האחרונה. אלכס פליסקין בעמדת הפיבוט במכבי תל אביב, השחקן שהיה מושאל ממכבי ראשון לבני הרצליה בעונה שעברה. איציק חליפי עם המעריצים הצעירים בצד של מכבי תל אביב כמובן. ראשיץ' דנתן שולח את זה לסרבי, שוב ראשיץ', דנתן מחפש פינה קרובה, מוצא אוויר. מה זה היה? אני חושב שגם הוא לא מבין מה הוא עושה. רחובות מובילה לאאודי סביון 21-7, 10 דקות בתוך המחזית השנייה. 21-7. זה שמע, מדהימה. שוב זנגה. אגב, הדיווחים באדיבותו של אלון סגל, דובר איגוד הכדוריד. שמשגר לנו תוצאות, שהוא מרים אנטנות כמעט לכל מגרש בליגה הערב. זה הופך להיות מעניין, אתה יודע, המשחק המרכזי עבר לימי חמישי, עוד קבוצות רוצות לשחק בימי חמישי. באופן וולונטרי, פליסקין! אני חושב שלכדורגלן הישראלי עדיף לשחק בשישי. עזוב, זה קרוב מדי לארוחת ערב החגיגי של השבת. כן, אבל... חמישי זה יום של שידורי ספורט, זה יום של ספורט בכלל. עובדה שקבוצות הולכות על זה בליגה. לא, אני אומר, משחק מרכזי שיהיה זה מצוין, זה בהחלט מרענן, וזה באמת, זה מביא קהל. אבל טוב, עזוב, זה לא לעכשיו. כן, זה לא לעכשיו.
עכשיו אנחנו צריכים לראות אם הפועל ראשון מסוגלת לחזור. מימון נעצר, שוב זנגה. זנגה הערב עם 15 עצירות שוער. זה הנתון שהבטחת לי שאיתו מכבי תל אביב מנצחת. אז בוא נה, אוקיי, בוא תבדוק אותי. הפועל ראשון, נחפש את שער, זה כל כך קשה לה. בוטוליה, איזו עצירה של זנגה! עצירה מרשימה מאוד. מרשימה, הוא בהחלט עושה משחק מעולה זנגה. הלך והתפתח עם המשחק, תראה כמה טכניקה, זה לא פשוט לאיש בגודל הזה להיפתח ככה וליפול, וזה מראה שהוא בנוי מצוין ושהוא בכושר טוב מאוד. תענוג לראות שוערים כאלה בישראל. מנטלית, גופנית, הבחור פשוט מגיע דרוך למשחק הזה. הנה מגיע ליפץ. הכדור של שימוני, שוב ליפץ. ליפץ מנהל את המשחק של מכבי תל אביב היום טוב מאוד. גם מאיים לשער כל הזמן, גם משחרר את הכדורים בזמן. בחירת פסיקה לא טובה של שימוני, אבל לא הייתה לו ברירה האמת. רמת יד הפסיבי. כדור הולך פנימה, זנגה הפעם אוכל אותה, והשער הזה... של יובל גררה במעבר, מסירה טובה מאוד של בוטוליה, אתה יודע, אתה יכול לנסות להגיע לכדור אצל בוטוליה ולעשות לו פאול על המרפק, אבל אם הכדור מעל המרפק, הוא יכול לשחרר אותו עדיין, ועד פנויה, אז אין לזה שום ערך. וזה שוויון 25, וזה 6 דקות אחרונות של משחק. וזהו דבדה. ראשית באישית של יובל גררה, שבעצם מנסה למנוע ממנו קבלת כדור. כן, השעון נעצר בכדי לאפשר את ניגוב הפרקט. עומר דבדה רוצה עוד כדורים. שני הספסלים עם כל כך הרבה אנרגיות בשלב הזה של המשחק. אנשים על הרגליים, אוהדים על הרגליים, המאמנים. לא מפסיקים לפזז ולקפץ. האמת שגם אנחנו באדרנלין מטורף. נרגע הקהל של הפועל. מתעורר עוד מעט. מה שמטריד את הקהל של הפועל זו כמובן ההתקפה הבאה שתהיה של מכבי תל אביב. המשחק מתחדש. רשיץ', ליפץ, כמה הוא מהר, מחפש את ההטייה. הפועל ראשון מחכה לרשיץ', רק שלא יזרוק, זהו שימוני. רשיץ' לוקח את השומר שלו, את גררה, הרחק הרחק מהרחבה של הפועל ראשון לציון. שימוני! איזה גול! וואו! שער מצוין. מאוד מאוד זהה לשערים שרשיץ' היום מפקיע. עוד שחקן שנכנס העונה להסגר, ויתר, והגיע בסופו של דבר למכבי תל אביב. מכבי תל אביב כמו שעשה דן מתן, מקלט לשחקני הסגר. מדיני, כן. 26-25, 5 דקות אחרונות, פחות. בלכר צריך להיזהר עם הידיים, פאול טוב של דבדה לפני. דקה 27, מפגש בנס ציונה לאחרונה הרזים, 15-10 לכתומים, לטייגרים. אתה יכול לסמן אחד על המשחק הזה. רק שלא תהיה הפתעה. למה לא שתהיה הפתעה? כן. עיבוד כדור, דבדה מוחטף אותו, יש לו את פליסקין, דבדה מנסה לבד, פליסקין בא להציל, פליסקין עוצר את זה, כמה חוכמה, ועכשיו מכבי תל אביב בונה אולי את ההתקפה החשובה שלה במשחק הזה. אחת החשובות, אני חושב שתהיינה עוד כמה התקפות חשובות. אחת החשובות, תראה, מכבי תל אביב ולא רשיץ' בעצם בהתקפה, כי הוא באישית. אפשר לשחרר אותו ואפשר גם לא לשחרר אותו ולהישאר בעצם 5-5 כי גם הפועל כמובן עם שחקן פחות בהגנה. מסירה בזיזה מדי של דן נתן. הפועל ראשון חייבת שוויון עכשיו, גררה. לנצמן עוצר אותו ויש שריקה לעבירה. עיבוד כדור עומדים השופטים! הפועל דורשים פאול. הם לא מקבלים פאול, הם מקבלים עיבוד כדור וזאת מכבי תל אביב. שווה לראות את ההילוך החוזר. אני נוטה ללכת עם השופטים גם בלי הילוך החוזר, כי השחקן עקף אותו, פשוט עקף אותו ו... לנו יש את הלוקסוס הזה של הילוך חוזר, זה אומר שלשופטים אין, וזה אומר שעומד נקבע אם השופטים פסקו נכון או לא. כן, אתה יודע, לנו הכי קל עם 4 עיניים פה. דן נתן. פשוט. מה עושה דן נתן? מנסה לבד, לא מצליח להכניע את פשלוביץ', אבל זה יישאר כדור צהוב. על השעון קצת יותר מ3 דקות לסיום המותחן הזה. מה אתה אומר?
איבוד כפולי, כדור. כפולי מאוד, ואני בין עדיין... בין עבירה לבין איבוד כדור. היה פה פאול היה, אבל כבר קיבל יתרון והוא לא ניצל אותו. כדור אני... בשבעה מטרים. וואה. ראינו את יושב ראש מכבי תל אביב ואל פוילינגר למעלה ביציע, דן נתן חטף כאן בומבה. פוילינגר רוצה לצאת מכאן עם ניצחון, בפעם הראשונה בהיסטוריה. כן, כן, זה מותח. בלכר מעלה את מכבי תל אביב ל-27-25 עם שער חמישי. הרבה אומץ והרבה ניסיון, טל בלכר. מפגין פה תעוזה מדהימה. ושוב זה קורה להפועל ראשון כאן בבית. אנחנו נהיה בפסק הזמן של סער פרנקל, הניסיון האחרון שלו להציל הערב את הכבוד ולמנוע ניצחון היסטורי כאן של מכבי תל אביב. יאללה, תובנות, תובנות לקראת מה שמחכה לנו 2:40 לסיום. אתה יודע, בוא נגיד תיאוריה לחוד ומעשים לחוד. בוא קח אותי למעשים, עזוב תיאוריות. בדיוק, בוא ניקח אותך למעשים. עכשיו התוצאה היא 2 הפרש בעצם למכבי תל אביב. הפועל ראשון חייבת לחפש את השער כמה שיותר מהר. כמה שיותר מהר, ולדעתי, להשתדל שהכדורים לא יבואו מפינה. כי מפינה, ה-10 דקות רבע שעה האחרונות מראות שכדאי לזרוק דווקא לא מהפינה, כי זנגה שמה. בוא נראה את הכדור הזה שנעצר אצל זנגה. זנגה פשוט מצוין. ואנחנו ב-27-25. כן, הפועל מגיעה למצבים. היא מגיעה, כדור כזה זה כדור מעולה לזריקה, מצב טוב מאוד, והפועל החמיצה אותו כדור, שמאלה שאתה אומר אחרי זה, יאללה, למה הוא לא נכנס לשער, זה יכול להיראות אחרת. עכשיו מכבי תל אביב, הכדור של דן נתן. האם מכבי תל אביב סוגרת עניין בהתקפה הזו? 3 שערי הפרש, זה כבר יהיה יותר מדי להפועל ראשון. עבירה תוקף של דן נתן, עוד צ'אנס להפועל ראשון. הנה הולך סמולר קדימה, מצטרפים אליו עוד אדומים, זהו בוטוליה, מירקוס במרכז, מימון יורד אל הפינה ומסדר אסיסט ענק לגיא כהן. גיא כהן במשחק טוב, שער נוסף שלו, עוד פעם שער טכני מאוד, שימו לב, ניטור גבוה ומחכה שזנגה יגיב ונותן לו פשוט קטנה מעל הראש. שער טוב מאוד. זנגה. אבי ריש עם פסק זמן על השעון. קצת פחות מ-90 שניות לסיום. אבי יודע שאסור לו לקחת את הפסק זמן הזה בדקה האחרונה. כן, בדקה האחרונה, ובעצם לוקח אותו עכשיו. מנצל אותו אטום. מכבי תל אביב כל כך רוצה את הניצחון. נזכיר, היא כבר סיימה בטייקו 26 עם הראשונית האחרת בליגה, עם האלופה מכבי ראשון. יש את ההתקפה הזו ב-5, 5 שמאל, אוקיי? אוקיי, עומר, מסירה, מסירה חשובה שם, להיזהר. אוקיי, להתחיל לעבוד איתו. אם לא הצלחנו את ה-5, התקפה הבאה מיד 6. אוקיי, יש, אבל לתקוף בשביל הגול, לתקוף בשביל הגול. 6 שמאלה. אוקיי, לתקוף בשביל הגול. היי, הלאה, הלאה, סתם, סתם, חשוב הגול. הוא לא לוקח סיכון, בדיוק, הוא לא לוקח סיכון, הכדור אצלו לפחות נכון לעכשיו, והוא לוקח טיימאוט, הוא לא רוצה לחכות לנגלה הבאה, מה שנקרא, אחרי שהפועל תזכה בכדור,
הוא לוקח אותו כי הוא יודע שזה הכל או לא כלום. אקרמן. דקה וחצי למות על המגרש, המילים של שחקני הפועל ראשון לציון. שימו לב לאבישי סמולר, הוא סובל ממתיחה בארבע ראשי. התנועה שלו קצת מוגבלת. עוד תסבוכת של הפועל ראשון. מכבי תל אביב, שימוני בעמדת המרכז. דן נתן, שוב שימוני. מנסה להשתחרר למטה בלכר. הנה דן נתן, שימוני פנוי! יו. שימוני שם את זה בפנים! גול יפה, יד ורגל שווה. סמולר. פול חייבת שער. מי יוצר שם? זנגה! לא מצליח גול. למנוע שער! איזה שוער גדול! אני חושב שזה שעה עצירה של משחק. 18 עצירות הערב לסרג'ן ג'ורג'וויץ, זנגה ביכולת C, 45 שניות אחרונות למכבי תל אביב. אסור לאבד את היתרון הזה. צריכים הרבה כישרון לאבד כזה יתרון בשלב כזה. למרות שראינו דברים מעולם. ראשיץ' מפציץ את העמוד, הצ'אנס האחרון של הפועל. חייבת שער סופר מהר, הכדור הולך פנימה, איזה גול יפה. שמע, השער הזה של שי הרשוביץ נותן צ'אנס אחד קטן להפועל ראשון. היא חייבת להרוויח את הכדור, פליסקין משתחרר, הזמן חייב לרדת מבחינתה של מכבי תל אביב. הפועל עושה את זה, האם היא מצליחה לצאת קדימה? השעון לא נעצר, חמש שניות, הם חייבים למהר. זהו סמולר, סמולר מאבד כדור, ומכבי תל אביב חוגגת ניצחון היסטורי בחוץ על הפועל ראשון בליגה. לחלוטין, זה עוד לא ניצחון כי יש זריקה תשע אחרונה. יש עוד זריקה אחת, וראינו, והיו דברים מעולם. בוא נראה את בויאן בוטוליה, מעבר לחומה הצהובה, זנגה בשער, הסיכויים כמובן לחובתו של בויאן בוטוליה, אבל הוא יודע מה לעשות, וזה נגמר. מכבי תל אביב סוגרת עניין, 28-27 בערב ענק של כדוריד ישראלי. ערב טוב מאוד, בעיקר בחצי השני, מכבי תל אביב הפגינה משחק פשוט טוב מאוד, ידע ללחוץ על הגז שצריך ונעזרה בזנגה שנתן משחק מצוין, אבל לדעתי בסופו של דבר מי שניצח את המשחק הזה זה שחקן אחד שאומנם לא מוביל את מפגינה.